הנושא כיסוי ראש. שלום לך ידידתי היקרה, היום יום שלישי כף ד' בניסן תפשין פי א', שיעור מספר 4 מתוך 40 שיעורי צניעות לרפואת ציפורה בת ליליאן לאה ויעקב ניסים בן סוזן בתוך שאר חולי עמו ישראל. חשבתי שבסדרה הזאת, אני מקווה שהשאיפה שלי תצא לפועל, נלך לפי סדר האיברים, כל איבר עם הנושאים שקשורים אליו, ונתחיל בעניין הכיסוי ראש. אז דבר ראשון, אנחנו מברכות כל בוקר עותר ישראל בתפארה. על מה אנחנו מברכות? על הכתר שהקדוש ברוך הוא שם בראשנו, העניין של כיסוי הראש. רואים שבעם ישראל יש לזה חשיבות כל כך גדולה, כל איש יהודי זוכה לחסות את ראשו מגיל רך, ואישה יהודיה מכסה את ראשה מהרגע שבו היא זוכה לעלות בדרגה, להינשא לאיש ולהתייצב בנשות החיל היהודיות. והכיסוי ראש, אנחנו מברכות עליו, עותר ישראל בתפארה, על הכתר הזה שהקדוש ברוך הוא נתן לראשנו. והחזון איש אומר שהיראת שמיים של אישה אפשר לראות באופן שבו היא מכסה את ראשה. כיסוי אומר כך, כיסוי הראש מוכיח בבירור על מהותה הפנימית של האישה, וגודל יראת שמיים של אישה ניכר בכיסוי שערה. כמידת דקדוקה בכיסוי הראש, כן יראתה של האישה. כך אמר החזון איש לרבה של קוממיות הרב מנדלסון. והכיסוי של השערות שומר על האישה ומגן עליה מפני המזיקים. בזוהר הקדוש מובאים דברים נוראים על עוצמת ההשפעה שיש לגילוי שערות הראש של האישה עליה ועל משפחתה. ואשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך, שצריכה האישה לחסות את עצמה בזוויות ביתה. ואם תעשה כן, בניך כשתילזת עם סביב לשולחניך. הזית הזה, גם בחורף, גם בקיץ, הוא לא משיר ולא משליך את העלים שלו. תמיד הוא נשמר, נמצא בחשיבותו יותר מכל האילנות. וכך האימא שמקפידה על כיסוי הראש ומקפידה על צניעותה, כך בניה יעלו בחשיבותם על שאר בני העולם. זאת אומר הזוהר הקדוש, ולא רק זה, אלא שבעלה מתברך בכל הברכות שלמעלה ובברכות שלמטה, באושר, בבנים ובני בנים. אמר רבי חזקיה, תבוא מהרה על זה האיש שמניח לאשתו שיראו מסערות ראשה החוצה להתנאות. והאישה שמוציאה מסערות ראשה החוצה להתקשט בהן,
גורמת עניות לבית וגורמת לבניה שלא יהיו חשובים בדורם, וגורמת, אומר הזוהר הקדוש, לטומאה שתשרה בבית. מה גרם לכל הפורנויות האלה? השיער שגילתה בתוך ביתה. ואם בביתה כך, כל שכן בשוק, וכל שכן עם מראה מקומות אחרים בגופה, בחוסר צניות. לכן צריכה אישה לדאוג שלא יתגלו שערותיה, חוץ מאשר כשמתעסקת בחפיפת השיער, בסידור השיער. ואנחנו כל כך צריכים לראות במצווה הזאת שניתנה רק לעם ישראל, בברכות השחר, בכל המצוות. אנחנו אומרים ברוך פוקח עברים, ברוך מלביש ערומים. כל הדברים האלה זה לא קשור רק לעם ישראל. מלביש ערומים, מידת הצניעות, זה קשורה, היא קשורה לכל העולם. משהו בסיסי שהקדוש ברוך הוא יצר בטבע, באנושות. כל אדם צריך להקפיד על הצניעות שלו. אבל מצוות כיסוי ראש היא מיוחדת לעם ישראל. ומסביר הרב פינקוס, האישה הנשואה היא מקום השראת השכינה. אמר רבי מנחם מנדל מקוצק, שעל העובר היושב ולומד תורה ברחם אמו, שורה קדושה עליונה, זהו ארון קודש מרומם ונעלה מעין כמוהו. אבל הקדושה הזאת תלויה בדבר אחד, במידת ההסתרה, השמירה וההגנה. ככל שיש כיסוי, ככל שהאימא היא מוצנעת יותר, מחוסה, מוסתרת יותר, כך הקדושה שבתוך תוכה רבה ועצומה הרבה יותר. ולכן זאת הסיבה שדווקא אישה צנועה זוכה לבנים קדושים וטהורים וצדיקים. עיקר השראת השכינה, אומר הרב פינקוס, זה נמצא במוח, מקום המחשבה. במוח יוצר היהודי את הקשר התמידי עם בורא עולם. לכן זהו מקום משכן השכינה המקודש ביותר, המוח של היהודי. והשערות הן כאין צינורות חלולים שמגיעים עד הראש, עד המוח, עד מקום השראת השכינה. מסיבה זו אישה נשואה היא מהווה משכן, מקום מקודש להשראת שכינה. היא מצניעה את גופה ומכסה את ראשה, את שערותיה. היא מכסה את המקום הקדוש העיקרי שלה. דווקא במקום הזה שורה השכינה, שם נדרש לחסות, לחסות יותר. אנחנו אישה נשואה זוכה להשפעה רבה כאשר היא מכסה את כל ראשה בשלמות. וכיסוי הראש של האישה זה כנגד מצוות התפילין שיש לאיש. מצוות התפילין מזכירה לאדם את מציאות השם ומכריזה ואומרת השם אחד ושמו אחד. כך אישה שמכסה את ראשה כדת וכדין באצילות ובצניות ובקדושה זוכה ומכריזה בכך את מציאות השם בעולם. רבי שמעון שבוב אמר שאנשים אינן מחויבות במצוות תפילין. למה? כי הן מתעטרות בתפילין שלהן במשך כל שעות היום. חפץ של מצווה נמצא על ראשנו כל שעות היום. ולכן אומר המדרש, כל שיש לו תפילין בראשו, אדם שיש לו תפילין בראשו מובטח לו שלא יחטא. אין ספק שגם ההידור והקפדה במצוות כיסוי ראש מגינים עליה. מגינים עליה במשך כל שעות היום. והדקדוק במצוות כיסוי ראש מביאים אותה לידי כך שהדבר משפיע עליה קדושה וצניעות בכל הנהגותיה. אשרנו.
שזכינו למצווה היקרה הזאת, אחד הנשים כתבה לי, היא הייתה לפני לידה וקנתה חולצות וחלוק ענקה חדשים לקראת הלידה, פתח הצוואר היה פתוח והשרוולים היו רחבים, מתרוממים, השרוולים היו מתרוממים מעל המרפק, חשבתי שמיד אחר הלידה יהיה לי זמן בבית ואני אתקן לבד בעצמי, אבל החלטתי שאפילו יום אחד אני לא לובשת בגדים שלא עונים על דרישת ההלכה. ולכן אני החליטה לתת את זה לתיקון ולקחה את זה לתופרת, היא הייתה לפני לידה, לא היה לה כוח לזוז, לא היה לה כוח ללכת, הלכה לתופרת, עלתה עד הקומה הרביעית ברגל, התפללה שבזכות הצניעות שהיא משתדלת עכשיו לתקן את החולצות לפני הלידה, שבעזרת השם הכל יעבור בקלות, האימא והילד יהיו בריאים. היא אומרת, תקשיבי, הלידה עברה בקלות, במהירות, יכולתי ממש לבקש, להתפלל, אפילו סמוך ללידה, היה לי שוב הדעת. והייתה כל הזמן מזכירה, ריבונו של עולם, אני מזכירה לך בזכות הצניעות. וכל פעם הזכיר את המילה צניעות, הקדוש ברוך הוא יודע למה היא מתכוונת, הרגישה שזאת הייתה לידה כל כך מיוחדת, יותר מכל הפעמים, בקלות, במהירות, ובכלל שהייתה מסוגלת לדבר עם השם, ממש כבר קרוב ללידה, והשם היה איתה, והיא מרגישה ממש שזה קשור למצווה שהיא קיימה. זאת השם יתברך, שנזכה להתחזק במצווה היקרה הזאת של כיסוי ראש וצניעות. כל טוב, ונשתמע בעזרת השם יתברך בשיעור הבא.